לשמחה ושמחת בחגיך. ערב חג סוכות, אנחנו בסוכת הידברות מתכנסים מדי יום לשמחת חג. על פי הקבלה ידוע שכל יום יש לנו אושפיזין אחר, אורח מיוחד לסוכה. אורח בארמית נקרא אושפיזין. כל יום מגיע לסוכה אחד מאבות האומה ואליו מתלווים שאר האורחים. מה מסמל כל אושפיזין? מה הדבר שניתן ללמוד ממנו לדורות? על כך נדבר בתוכניתנו אושפיזין עם האורחים שלנו ונשמע את מיטב הזמרים עם מוזיקת חג. אז היום, היום הראשון, האושפיזין הראשון שלנו הוא אברהם אבינו. ומי איתנו כאן? שלום הרב עמנואל מזרחי. שלום רב, לכל הצופים בבית. שלום לזמרים אמירן ואריק דביר. שלום, חג שמח. ושלום לאברהם סיני, אגר צדק שעבר כברת דרך לא פשוטה עד שהגיע להיות יהודי מן המניין. אבל לפני שנפתח, תוכנית מעניינת לפנינו, לפני הכל, בואו נשמע קצת מוזיקה, בבקשה. ושמחת בחגך, והיית השמח. ושמחת בחגך, והיית השמח. ושמחת בחגך, והיית שמח. ושמחת בחגך, והיית שמח. ושמחת בחגך, והיית אך שמח. ושמחת בחגך, והיית אך שמח. ושמחת בחגך, והיית שמח. ושמחת בחגך, והיית שמח. ושמחת בחגך, והיית שמח. יחד שמח. ושמחת בחגך, והיית שמח. יחד שמח. יחד שמח. ושמחת בחגך והיית שמח. ושמחת בחגך והיית שמח. יחד שמח. ושמחת בחגך והיית שמח. ושמחת בחגך והיית שמח. שמח. חג שמח. אח שמח. אח שמח. אחים שמחים. אמירן ואריק דביר, תודה רבה לכם. אנחנו כמובן נשמע אתכם כאן עוד בהמשך. תעשו לנו הרבה שמח, אתם מוזמנים לחזור. אז אנחנו נמצאים בערב חג הסוכות, וכמו שאמרנו, היום הראשון הוא שייך לאברהם אבינו. כל יום נמצא איתנו אושפיזין אחר, והיום זה אברהם אבינו. הרב עמנואל מזרחי, אנחנו יודעים שאברהם הוא זה שמסמל את החסד. מדובר פה על האבות הקדושים, כולם היו בעלי חסדים. מה הייחודיות דווקא של אברהם אבינו שהחסד השתייך אליו? אברהם אבינו, אבי האומה הישראלית, החסד אצלו היה המידה המיוחדת אליו. למשל, כל אב ואב יש לנו את יצחק אבינו, מעלת הגבורה. למרות שהיה גם איש חסד מצד עצמו, המיוחד אליו זה מעלת הגבורה, וכן יעקב אבינו, מידת התפארת. אברהם אבינו, אחד הדברים שמיוחסים לחסד שלו, יש לנו בפרשת וירא. מעלה גדולה מאוד. אברהם אבינו בגיל 99, מצווה מהקדוש ברוך הוא, יתהלך לפניי ויהיה תמים. תהיה שלם את מצוות ברית המילה. ביום השלישי למילתו, שזה היום הקשה ביותר, מבקש אברהם אבינו מאליעזר, לך תחפש מישהו להכניס אותו לתוך האוהל. למה? אז אברהם אבינו היה הנהגה. הוא לא היה אוכל בבוקר לפני שהוא מכניס אורח. יוצא אליעזר, לא מוצא שום אורח. למה? הקדוש ברוך הוא לא רצה שיתרח אותו צדיק, הוציא חמנה מנרתיקה, שיהיה חום גדול מאוד בעולם, שאנשים לא יצאו החוצה, כדי לא להטריח את אברהם. אברהם אבינו לא מסוגל, הוא לא מאמין שאין שום אורח. הוא יושב פתח האוהל, לראות אם יש עובר ושב. מה זה עובר ושב? לפעמים יש אנשים שמתביישים להיכנס, אבל הם הולכים הלוך ושב. אם יקראו להם, הם יבואו. אחרי יושב פתח האוהל, ואז ברגע שהוא רואה
הקדוש ברוך הוא רואה שאברהם אבינו לאכול, שולח לו שלושה ערביים, זה היו בעצם שלושה מלאכים, ואז כשמגיעים לשם, אברהם אבינו עושה להם חסד גדול מאוד. אומר, תקחו פת לחם, עושה להם שלוש לשונות בחרדל, שלושה פרים, שוחט, ועושה להם ארוחה גדולה מאוד, שם בעצם מתבסס החסד הגדול של אברהם אבינו. אחד מתתי הקטגוריה של החסד, כמו שהזכיר הרב, זה הכנסת אורחים. מה כל כך מיוחד בהכנסת אורחים שככה התורה עושה מזה וואו גדול? הכנסת האורחים זו מעלה גדולה מאוד, זה בעצם חלק מהדברים שאדם אוכל מפרוציהם בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא, הכנסת אורחים. אברהם אבינו, אבי הכנסת אורחים אפשר להגיד בעולם. לאברהם אבינו היה אוהל שפתוח מארבע רוחות העולם. למה? כדי שהאורח לא היה צריך להסתובב. מכל מקום שהוא בא, יש כניסה לאוהל. מסופר במדרש, שיום אחד הגיע זקן כבן 90 לאוהל אברהם. איך שנכנס, אברהם אבינו בעצמו היה משרת אותו. אדוני, שב, תאכל, תשתה. והיה מדבר איתו על מי שאמר והיה עולם, שהיה מכיר לכל באי העולם, מפרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. פתאום מה עושה אותו זקן? מוציא מהכיס שלו פסל, אומר לו, אבא שלי אמר, זה בראת העולם. אומר לו, אברהם אבינו, אדוני הנכבד, האבא שלי תרח היה בונה את הפסלים, זה עץ ואין בהם, לא, אבא שלי אמר, אבא שלי אמר. יושב איתו אברהם אבינו שש שעות, מנסה לשכנע אותו, שום דבר, לא עוזר. קם אותו זקן, יצא מהאוהל. מיד ניגר לאליו הקדוש ברוך הוא, אומר לו, אברהם, איך נתת לו לצאת מהאוהל? אמר ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך, שש שעות אני יושב איתו, אטום, חתום, לא מקבל כלום. אומר לו הקדוש ברוך הוא, שימו לב איזה מסר. אברהם, שש שעות? אני 90 שנה מצפה לו שיכנס תחת כנפי השכינה, ואתה תוך שש שעות מתייאש? ישר רץ אחריו אברהם, הכניס אותו לאוהל, אמר לו, עזוב אותי, לא, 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 שום דבר, אתה נכנס, אוכל ושתייה, נותן לו לינה, חום ואהבה, אחר שלושה ימים, הגיע אותו זקן, אמר לו, אדוני אברהם, בוא תשמע, בוא תראה, לקח את הפסל הזה, ויח את הפלישתי. אמר לו, עכשיו תגיד לי כיצד עובדים את מי שאמר והיה עולם. האוהל של אברהם אבינו היה הכנסת אורחים מושלמת, גם להכיר את בורא עולם, וגם לעשות חסם כל באי העולם. זה היה אברהם אבינו, זה היה האושפיזין שלנו של היום. אברהם אבינו, אנחנו מדברים עליו כאן, האושפיזין של היום. כולנו מכירים את הסיפור שאברהם בכלל לא נולד לאב מאמין, כמו שהרב סיפר, שאבא שלו היה בונה את הפסלים, תרח וכל העניין הזה. מה מביא ילד כל כך קטן, פתאום לגלות את בורא עולם ולהפיץ את היהדות בעולם? איך הוא עשה את זה בכלל? נשמת אברהם אבינו הייתה נשמה גדולה מאוד. כשהיה בגיל שלוש, כתוב ברמב״ם, כסף משנה מסביר. בגיל שלוש שיצא אברהם אבינו, פתאום ראה את השמש. אמר, היא שולטת בעולם, התחיל לעבוד לשמש. והנה, בלילה, השמש שקעה, הכוכבים, הירח יצאו, התחיל לעבוד להם. למחרת, שוב רואה השמש חוזרת, אמר, משהו לא בסדר. בגיל שלוש אומר הכסף משנה, התחיל להכיר את בורא עולם. יש מישהו שבורא כאן את הכל. הלך לישיבתם של שם ועבר במשך 39 שנים. ואז באותה עת התחיל להכיר, בגיל 48, אומר הכסף משנה, הכיר יפה את הקדוש ברוך הוא. באותם ימים היה נמרוד שולט בעולם. הוא סיפר שהוא אלוה. יום אחד בא אליו אברהם אבינו, אומר לו, אתה אומר שאתה שולט בעולם, נכון? ליד העבדים שלו. אני רואה בכל בוקר שהשמש זורחת במזרח, שוקעת במערב. אתה הרי בראת את העולם, לא? בוא תעשה הפוך. אם אתה תגרום שהשמש תזרח במערב, תשקע במזרח, אני אעיד שאתה האלוהים. שמע את זה נמרוד, שלח אותו לבית הכלא. ואז באותה עת אברהם אבינו כך הכיר לבאי העולם. דרך אגב, כשאברהם אבינו ראה את הדברים הללו, הוא היה סוחף שני פסלים על הכתף, והיה זועק. מי רוצה לקנות אליל? אליל, אליל, שאין בו מועיל. יצא גם חרוז, אין בו מועיל. בא איזה זקן אחד, אמר לו, אדוני, אני רוצה לקנות אליל שישמור אותי. אומר לו אברהם אבינו, רגע, אבל אתה, אני מכיר אותך, אתה לא היית לפני מספר ימים אצל אחי ארן, קנית איזה פסל ממנו? אמר, כן, קניתי. נו, אז מה קרה? גנבו אותו. אומר לו אברהם אבינו, אם גנבו אותו, אתה רוצה שישמור אותך? את עצמו. בדיוק, את עצמו לא יכול להיות, אותך ישמור. מה אני אעשה? את מי אני אעבוד? אמר לו, תעבוד את מי שאמר והיה העולם, וכך היה מפרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו למעשה, הוא הכניס את כל העולם תחת כנפי השכינה. אומר רמב״ם בספר הלכות עובדי כוכבים, היו מעטים בודדים בעולם שהכירו את בורא עולם. כולם היו עובדי עבודה זרה. אברהם אבינו הפיץ את ההכרה בבורא עולם, ואמר לו הקדוש ברוך הוא, כי ביצחק יקרא לך זרע. אני הולך להוציא ממך את האומה של עם ישראל ממך, ויעקב לא יקרא שמך יעקב, אלא ישראל. אנחנו זוכים בעצם שהאבא והאבא והסבא, סבא שלנו זה אברהם אבינו, יצחק ויעקב, שמהם נפוץ עם ישראל. נעשה ככה.
פחות או יותר. אז אברהם אבינו הוא כמובן, כמו שאנחנו מדברים כאן, גילה את בורא עולם לבדו, והוא השפיזין שלנו היום. ויש לנו כאן גם השפיזין בסוכה שלנו, סוכת הידברות, אברהם סיני, שגם גילה את בורא עולם ממקום בכלל לא צפוי, ועברת תהליך מאוד מאוד לא פשוט. שתף אותנו קצת. ברוך השם, שלום עליכם, וחג שמח. גיליתי את הקדוש ברוך הוא, וגיליתי את האמת. בוא נגיד, לא גיליתי את היהדות, לא אמרתי יהודי. ברגע שאתה אומר יהודי, זה נשמע משהו כשמע אתה מוסלמי שיהיה בלבנון. מה הקשר בינך לבין היהדות? מה הקשר בינך לבין היהודי? אבל אני גיליתי את האמת, והאמת הייתה בתוך היהודי. האמת נברא בתוך היהודי. העולם כולו נברא למען היהודי. אבל אני גיליתי את האמת. ואני רצתי לחפש את האמת. איך גילית? נעברתי איך גילית את האמת? בצוקה קשה מאוד. Okay. הגעתי למצב, גם שאלתי את עצמי, המון שאלות. היה לנו המון רכוש, המון אדמות, המון זה. פתאום אני הגעתי למצב, מוציאים אותך להורג. מוציאים אותך להורג. לא, אותך, אותך? אותי, אותי. מוציאים להורג. אמרתי, תשמע, כל מה שיש לנו את הרכוש הזה, הוא לא יכול לתת לי להיות עוד יום אחד. זהו, הוא מחליט שאני עכשיו אצא להורג. מפה אני מתחיל לגלות את האמת. כאילו, כל דבר לא שווה בעולם. הכל נברא, כלום. שום דבר לא מונע ממך, כאילו, לא נותן לך, כאילו, למנוע ממך, מה שהשני כולו עומד לך, הוא חושב כאילו, כן. הוא המחליט. הוא יחליט מתי אתה תחיה ומתי אתה תמות. פה גיליתי, כן, גיליתי את הקדוש ברוך הוא. סליחה שאני רגע עוצר אותך. לא כולם מכירים את הסיפור, כמובן, הרבה כן מכירים את הסיפור שלך, אבל לא כולם. תן לנו בקצרה למה רצו להוציא אותך להורג ומאיפה באת. זה בשנות ה-80. כן. נכנסו הצבא הישראלי, נכנסתי ללבנון, אני מוסלמי לבנוני לשעבר. כן. נכנסו ללבנון, הישראלים באו ממש. צבא ישראלי בא לטובתנו. הדברים שאנחנו ראינו בישראלים, סימנים, כל כך סימנים מעל הטבע. אין בעולם סימנים, מה שאנחנו ראינו, סימנים ביהודים. אנחנו הלבנונים המוסלמים. לפני הישראלים שלטו עלינו, עוד הרבה טרוריסטים מהעולם, גם פלסטינאים וזה היו, שלטו עלינו בלבנון. ראינו מהם הרבה רע. הרבה אורג, הרבה רצחו אותנו. עשו לנו הרבה עונש, נישו אותנו המון. באו הישראלים, נגיד, בוא נספר משהו קטן, גם אנחנו בוא נחבר לאברהם אבינו. נגיד, יש סימנים כזה, אם היו באו המחבלים וזה, ורוצים מאיתנו, לא היה לנו נגיד בכפרים מים וחשמל וכל הדברים כאלה, והיינו מביאים מים על החמורים לבתים, והיה בא מחבל, בא מבקש ממך את החמור בשביל להביא מים. אתה אומר לו, תשמע, אתה חכה עוד רגע, אני אסיים את העבודה, נו, להביא קצת מים לשתות. היה יורה בחמור. וואו. כאילו, ככה תנהגו אלינו. פתאום בא ישראלי. בא ישראלי, לא היה מביא לנו מים לבית לשתות. אנחנו לא ראינו בן אדם כזה. לא עבר עלינו בני אדם כאלה. מביאים לנו מים, לא רק מביאים לנו מים לבית בשביל לשתות. מביאים לנו מים, נגיד אנחנו, בית היה לנו הרבה צון. כן. היו מביאים לנו מים לצון ולנו לפני שיביאו לחיילים שלהם. וואו, שתי וגם לגמרי חש, כן. כן, עכשיו, התחלתי להסתכל וללמוד ולראות. פתאום אברהם אבינו שלחת אליעזר להביא קלה ליצחק. והוא אומר, תשמע, איך אני יכול לדעת? אם יצחק יאהב את הקלה הזאת, מאיפה אני יודע אם היא טוב לו, לא טוב לו? אז הוא שם לפניו סימנים. היהודים בלבנון נתנו לנו סימנים. תשמע, הוא מביא מים לצון לשתות לפני שיביא, אז היהודים, הישראלים והיהודים הלכו כל כך לטובתנו, לטובת האדם. מה שיש בתוך היהודים, כמו שאני אמרתי, גיליתי את האמת, אני לא גיליתי את היהדות. האמת נמצאת בתוך היהודי. כמה יהודי בעולם הוא מתחיל לראות לך, תעזוב, זה כך, אבל בתוכו יש אמת. לא יעזור שום בית דין לאף אחד. אז אני גיליתי את האמת, והאמת הייתה בתוך היהודי. היהודים כל כך נתנו לנו טוב. הכרנו, עזרו לנו הרבה היהודים בלבנון. ממש, אני התחברתי לאיזה אחד ישראלי, אני מקצר כזה, כאילו, כן. מקצר המון. אשתי רצתה ללדת.
המחבלים היו הורגים לנו את הנשים, כי רצו לקחת, להשמיד אותנו, להשמיד את העדה שלי, נגיד, אני הגעתי מוסלמי שיעי, רצו להשמיד את העדה שלי, נתנו הוראה לקחת את הנשים שלנו, את הבנות שלנו, וזו השמדה הכי קלה שיש בעולם, ואם מישהו היה מחתן את הילדה שלו למישהו, כאילו לבריך אותה מהמחבלים, היו מביאים אותה לכפר והורגים אותה מול העיניים של האנשים. עכשיו, אני התחתנתי בגיל 16, ואשתי הגיעה למצב, צריכה ללדת, ואין שם לא בית חולים, לא קופת חולים, לא כלום. הישראלי, הוא בא לי לראות בכפר, כאילו מה יש, יש משהו, אנשים רוצים עזרה. נכנסו הישראלים, בא הישראלי לראות כאילו מה יש, ראה שיש אישה, צריכה ללדת. הוא לא עזב את הבית, שעתיים, הוא נשאר על ברך, מחזיק את התינוק על הידיים, והתינוק כאילו יצא מאמא שלו, אשתי ילדה בבית. עד שהוא זעיק מסוק עם הרופא, עם האחות נחתו בכפר. הוא הפך את העולם להציל את, את הבן אדם הזה. בוא נגיד, הילד שהוציל אותו, זה לא יהודי, זה ערבי. אשתי שהזעיק לה את, את המסוק לתוך הכפר, היא לא יהודיה, היא ערבייה, מאחד הכפרים, מוסלמית. היא מעידה הכי ששונת העידה שלו. אבל מה שיש בתוכו, הוא לא יכול לשנות. כמה שהוא ירצה לשנות, הוא לא יכול לשנות. אני הסתובבתי המון בעולם, אז בואו נתחיברתי לישראלי טוב, נמשיך את הסיפור לחבר אותו קצת, והמשכתי איתם 85, הישראלים עזבו את הלבנון, אנחנו נשארנו שם, אז בגלל שאנחנו היינו בקשר עם הישראלים, יצא חיזבאללה וחשדו בנו. שאנחנו עובדים עם הישראלים וזה, ותפסו אותי. ולקחו אותי לחקירות ושמו אותי בבונקר, והוציאו אותי להורג. אני לא דיברתי, אני לא גיליתי, לא רציתי לדבר. אם אני מדבר, אני בוודאי אמות. בוודאי, ואני מזדיק את המחבל. אני מזדיק את הבן אדם הזה שהוא מתנהג אליי לא טוב. למה שאני אזדיק אותו? אם אני מדבר, אני אמות. ואם אני לא מדבר, גם אני אמות. פשוט אני לא רוצה להזדיק אותו. באיזה גיל זה היה? הייתי בגיל 19-20. וואו. ילד. ושם בתוך הבונקר, אני מצאתי את הקוראן של המוסלמים. אני לא ראיתי את הספר הזה אף פעם בחוץ. אף פעם לא קראתי בו, ואף פעם לא ראיתי אותו. שם אני ראיתי אותו, ברגע שאני רואה את הספר הזה, אני שכחתי את הכאב שיש בתוכי. הוציאו אותי לחקירות, תלו אותי באוויר, גדלו לי את העור של הגב שלי בסכינים, תעללו בי המון. ברגע שאני רואה את זה, אני שוכח את הכאב שיש בתוכי. וואי, אני מצאתי את העולם שלי כי אני מוסלמי. פתחתי, התחלתי לקרוא, והסיפור הראשון, שהוא חיבר אותי לקדוש ברוך הוא, איך הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, הציא אותו מהאש ואמר לו, לך לך ואני איתך. וזה הסיפור שנתן לי כל כך להתחבר לקדוש ברוך הוא. אמרתי, יכול להיות, יש דבר כזה, בוא נראה. וואלה, הנה, ברוך השם, תודה לאל. תראה איפה אני יושב איתך כאן, פסוקה של אברהם אבינו. אז הנה, אנחנו באמת רואים שהחסד זה מה שמאפיין את עם ישראל. אברהם אבינו, יסוד החסד. אנחנו מדברים פה על אברהם, והוא זה שגילה את הקדוש ברוך הוא והפיץ את היהדות בקרב בני העולם. בעצם זה מה שגם אתה עושה היום. גילית את היהדות, את האמת, כמו שאתה אומר, ואתה מפיץ את זה בעולם. אתה הולך לחוגים של הידברות וכל מיני דברים כאלו. איך מקבלים אותך במקומות האלו? לא, ברוך השם, מקבלים אותי טוב. עכשיו, לפצץ את היהדות בעולם, בוא נגיד את המילה יותר טוב לעולם. לפוצץ את האמת בעולם. האמת הוא נמצא בתוך היהדות. אתה לא תמצא אמת בעולם חוץ מתוך כל יהודי ויהודי. לא משנה אם הוא עם כיפה, יהוא בלי כיפה. לא משנה אם הוא הולך לבית הכנסת, יהוא לא הולך לבית הכנסת. הוא משנה את המעשה שלו, אבל האמת, מה שיש בתוכו, הוא לא יכול לשנות ולא יכול להוציא, רק מישהו ברא, הוא יכול לשנות. אבל מה שיש בתוכו, לא יכול לשנות. לפוצץ את האמת בעולם. ואני אף פעם לא חשבתי ותכננתי לבוא ליהודים. אבל האמת נמצאת בתוך היהודים. היהודים, תקשיב, הם הכי טובים, אני אף פעם, אני בגיל 54 היום, אף פעם לא נפגעתי מיהודי. כי הוא יש בתוכו אמת. אתה לא יכול לפגע מבן אדם שיש בתוכו אמת. בוא נגיד הפוך, שהיהודי לא תייחס אליי טוב. אני לא רוצה את היהודי, אני רוצה את האמת. אבל האמת נמצאת בתוך היהודי. ואני הולך היום, נותן הרבה חוגי בית וזה ודברים.
לא, ברוך השם, תודה לאל, אני אף פעם לא נפגעתי. אנשים כל כך מקבלים אותך טוב. כי יש בתוכם משהו. אני לא גילית את זה חוץ מתוך היהדות, חוץ מתוך היהודים, אני לא גיליתי דבר כזה באף מקום בעולם. אני לא מצאתי אפילו בתוך אנשים הכי קרובים אליך, מבחוץ, אתה לא מצאת מה שמצאתי, בתוך כל יהודי ויהודי שהוא הכי, אתה חושב שהוא הכי רחוק ממך. תגיד, אתה מופיע גם בכנסים של הידברות, כמו שאתה מספר לנו בכנסים ובחוגי הבית, אתה מרגיש שליחות בכל העניין הזה? שליחות. כן, שליחות. שליחות לאמת לקדוש ברוך הוא. כן. ברוך השם, אני... כאילו אנחנו באים, כולנו, אני עובד עם הידברות, אני כל כך מעריך את הארגון הזה. אני כל כך אוהב את הארגון הזה. כמו שהקדוש ברוך הוא, אנחנו היום נגיד, בסוכה. מה זה בסוכה? זה הקדוש ברוך הוא בא לראות לנו שאנחנו מאיפה באנו. כן. אנחנו באנו מאותו בית. אנחנו באנו מאותו מקום. אנחנו באנו כולנו מאותו בן אדם. אנחנו כל כך מאוחדים. האחדות שלנו זה מה ששוברת את כל העולם. וכל העולם היום הוא נלחם בשביל להפריד אותנו. להכניס ידיים בתוכנו, להפריד אותנו. עכשיו, השליחות שלנו זה להיות באחד. זה לא לשכוח מאיפה אתה כאילו באת. אתה באת מהבית הכי הכי טוב. ובתוך הסוכה, תראה, אנחנו בסוכה. כולנו יושבים בסוכה. לא משנה אם זה דתי, זה לא דתי, זה חילוני, כמו שמדברים נגיד, זה הולך לבית הכנסת, זה לא הולך לבית הכנסת, אבל כולם אוכלים את הסעודה בסוכה. כן. כולם באים לעשות קידוש ויושבים בסוכה. אז הקדוש ברוך הוא מחזיר אותנו. כמה שאתה תגיע, אתה חוזר לאותו מקום. והידברות, אני עובד עם הידברות, אחד מהידברות. אני עובד, זה ארגון כל כך אהבתי. הוא בן אדם אחד, כמה שאתה רואה מאות ואלפים ואנשים והמעשים של הארגון, של הארגון שלנו, הוא אחדות. לא לתת לאף... אני עברתי את כל הדברים בחיים. אני עברתי הרבה דברים כמו שבאו בלבנון להשמיד אותנו, לקחת את הבנות שלנו, נגיד. גם בו העולם עושה אותו דבר. הוא רוצה להשמיד אותנו. הוא מחפש הרבה, הרבה, המון, המון דרכים איך... להשמיד אותנו, איך להביל אותנו, איך להוציא אותנו מהדרך שלנו. גם מבחינת החוקים שיש במדינה שלנו, תשמע, אני יכול להגיד את זה, החוקים זה לא חוקים של התורה. זה לא החוקים שהקדוש ברוך הוא ציווה לנו אותם. זה חוקים אנחנו עשינו בידיים שלנו. כמו שאברהם אבינו עזב את כל העולם וזרק את הבסל. זה החוק, זה בסל, אני עשיתי אותו. זה לא הוא עשה אותי. כן. זה אני עשיתי אותו, אני לא יכול להיות... עבד של מה שאני בריתי, של מה שאני יצרתי. החוק זה אני יצרתי. בוא נלך לפי החוק שלא אנחנו זה. לא אנחנו, יצרנו. יש בורא לעולם שהוא יצר לנו את זה. וזה מה שאהבתי בהידברות. ואני איתם, ואני, בעזרת השם, אני אצליח גם להמשיך איתם. טוב, אז יש לנו חוק מאוד מאוד גדול בחג הסוכות, שזה להיות בשמחה. רגע, אמירן ואריק, איך אתם? אנחנו בשמחה, אני בהלם, אנחנו בהלם, אנחנו גם בשמחה, אנחנו בהלם מצד אחד. דברים כל כך... אני פעם שומעתי כבר את הרע, אבל... כל פעם שאני שומע את זה... אני חייב להגיד שאחרי השיחה ככה עם הרב, פתאום הגאווה היהודית עולה, עולה בכמה רמות, אז בואו נשמח בזה. אנחנו נדבר תכף, נשוחח על כמה דברים, אבל בואו נעשה שמח לכבוד חג הסוכות, וזה הזמן של כולם כמובן להתחבר אלינו. ושמחת בחגיך. יקים או יקים לנו, מצוקת הבידה נוף הלב. הרחמנו יקים, יקים לנו, מצוקת הבידה נוף הלב. הרחמנו יקים לנו, צוק הדוד, הנוף הלב. הרחמה, הוא יקים לנו, צוק הדוד, הנוף הלב. הרחמה נויקים, הוא יקים לנו, צוק הדוד, הנוף הלב. הרחמה נויקים, יקים לנו, צוק הדוד, הנוף הלב. הרחמה, הוא יקים לנו, צוק הדוד, הנוף הלב. שאלתי, שאלתי מאת השם, אחת שאלתי מאת השם, או תבקש, יחד
שאלתי, שאלתי מאת השם, אך שאלתי מאת השם, עוד אבקש. שיפתי בבית השם כל ימי חיה, לחזור בנועם בנועם השם ולבקר בחלום. שיפתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם בנועם השם ולבקר בחלום. יחד שאלתי, שאלתי מאת השם, אחת שאלתי מאת השם, אותה אבקש. אחת שאלתי, שאלתי מאת השם, ויחס שואלתי מייס השם, יבוא יסורה כך. שיפתי בבית השם כל ימי חיה, כל ימי חיה, לחזות בנועם בנועם השם ולבקר בחלום. שיפתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם בנועם השם ולבקר בחלום, בחלום. חג שמח! אמירן ואריק דביר, כמה זה יפה, כמה זה שמח, ממש הרגשת. אני חייב להגיד לך שאנחנו שרים את השירים האלה, מאז שאנחנו ילדים, אבל אחרי הסיפור של הרב יש לזה משמעות אחרת. לגמרי, חד משמעית. ממש, אני כאילו, פעם ראשונה שאני, כאילו, אני, אתה יודע, מתייחס למילים, פתאום, וואו. אחרי הסיפור של הרב, הכל ב... באופן כללי, אנחנו מדברים פה על השירים של חג הסוכות, בכלל השירים של החגים. אמירן, עכשיו הוצאת לאחרונה שיר, שבשיר אתה מתאר כמה אתה כל יום חוזר על אותם שירים, ואנשים רוקדים ושמחים וכו'. תראה, אחד השאלות... אבל עכשיו בחג, יש לך בעצם הזדמנות לסוג של שבירת שגרה על השירים הללו של החג. מה השירים האלו עושים לך? בחג יש לנו מצווה להיות בשמחה. בעצם ביומיום יש את זה, אתה יודע, צריכים תמיד להיות, אבל בחג יש מצווה ממש, אתה חייב להיות בשמחה. ותמיד שאלתי את עצמי, איך אדם... משכנע, איך אדם מכריח את עצמו לשמוח? זה מצב נפשי. אדם שהוא לא שמח, איך יכול לשמוח? אז פעם שמעתי אמרה בשמו של הרבי מברסלב, רבי נחמן, שבעצם אדם שמרגיל את עצמו לזמר ניגון, הוא נהיה בשמחה לבד. הוא אומר, הרגל עצמך לזמר ניגון. יש על זה שיר מקסים אגב. נכון, ועשיתי על זה שיר ים, במ, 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 במ. אז בעצם אדם שמרגיל את עצמו לזמר ניגון, בלי קשר, לא כי עכשיו הוא חייב לשיר, הוא מרגיל את עצמו לזמזם ניגון, זה נותן לו שמחה אמיתית, וזה מה שעושה השירים של החג. אז קהל נכבד, אם אתם קמים ביום-יום ואתם לא שמחים, נו, זה באמת לא טוב, אבל בחג עצמו, אם אתם קמים לא בשמחה, זה לא טוב. יש והיית אך שמח. אז תזמזמו ניגון. אחרי המעשים ממשכים אל לבבות, ודאי. כן, אז זה מה שעושה לי שירה אחת. אני גם שמעתי, אני לא זוכר ממי, אדם שקם בבוקר ואומר, אוי, זה לא טוב, וזה מה זה... אז בא המלאך, אומר, תראה כמה מתלונן, זה לא טוב, תראה לו מה זה לא טוב. זה הבעל שם טוב אומר. הבעל שם טוב אומר? אני חושב, או הברסלב. תראה לו מה זה לא טוב. אחד שקם אומר, אה, איזה טוב, כמה טוב השם, כל דבר הכי קטן, וואי, זה חסד. זה חסד, תראה לו מה זה חסד, תראה לו מה זה טוב, תראה לו מה זה שמחה. כל דבר הכי קטן, אתה אומר שמחה, תראה לו מה זה שמחה. יפה. אתם באמת שני אחים, כל אחד כמובן בקריירה שלו ובבמות שלו, אבל אתם אחים, משפחת דביר, ואתם באים ממשפחה מאוד מוזיקלית, ואותי מאוד מעניין, איך היה נראה הסוכה שלכם, איך הייתה נראית הסוכה שלכם, משפחת דביר היקרה, שכולם שרים ושמחים? אצלנו יש בעיה. אז הסוכה נפתחת בשתיים בלילה, דרך, עד הנץ, שחרית והיא נסגרת. לא, אבל אריק, תספר את האמת, אצלנו יש בעיה. אנחנו באים לסוכה אחרי 6-7 שעות של הופעות. נכון. אנחנו באים לסוכה גמורים. אז בעצם הסוכה שלנו, לפעמים זה... זה לא לשיר, אבל זה לא טוב, אז אנחנו מכריחים את עצמנו לשיר, כי באנו עכשיו משבע שעות של שירה. כן, אבל זה היום. אני מדבר על הילדות שלכם, הילדות. שגדלתם בסוכה של ההורים. גם בילדות שרנו וניגענו עם אבא וכל זה, אבל... ומתי זה התחיל כל הסיפור הזה, המשפחה? מאז שנולדנו, אנחנו נולדנו, זאת אומרת, מאז שאנחנו זוכים את עצמנו, כן. מגיל שש, שבע,
אבא אומר לי, קום, הולכים להופיע, אנחנו מוצאים את עצמנו בישיבה הזאת. אני לא ראיתי אבא שעובד במשהו אחר. אני זוכר אותו עם האורגן כאן. זה לא אורגן כמו היום, זה אורגן בגודל של השולחן, אז צריך לזכור אותו 4 אנשים. שוקל גם כמו השולחן. רק להרים אותו, זה... בגלל זה קורה לכם שתעזרו לקחת את האורגן. אז בעצם הסוכה שלנו... היא שמחה, אבל מכוח השמחות בית השואבה, מכוח זה, זאת אומרת, לא היינו הרבה בסוכה, היינו כל הזמן משמחים, וחוזרים לסוכה ויוצאים מהסוכה וחוזרים, אבל גם בסוכה, זה, דרך אגב, זה קורה לי בכל שבת, שבת אנחנו צריכים שירי שבת. נכון. אני מוצא את עצמי הרבה פעמים, אני מאמין שגם אריק, אנחנו הרבה אוכלים ביחד, שאנחנו מגיעים לשבת, לא יצא לי קול. אנחנו כל השבוע שרנו ושמחנו. פה אנחנו צריכים לעבוד על עצמנו. פה נכנסים לעניין הילדים. הילדים שרים, זה חינוך. הילדים שרים. אנחנו הפוך. שבת ונפש, מה לעשות? כל אחד מניח את הכלי העבודה שלו, במקרה שלכם זה הכל. הרבה פעמים שאני מתארח בשבתות, אומרים לי, אריק, תשאיר משהו, רבי ישראל, עובדין דחול. תירוץ מצוין. אבל אריק, אין ברירה, אנחנו חייבים לעשות את זה. חייבים. אגב, שמחות בית השואבה, עשיתם עד היום מאות שמחות כאלו שניכם. יש איזו שמחה אחת כזו שזכורה לכם לטובה, כל אחד ייתן לי איזה משהו אחד. עכשיו אמירה, אני אגלגל את זה לאריק, אבל לא, אתה תתחיל. הדבר הראשון שצץ לי, רש מלא, כן. זה המון שנים. בטוח, שזה... אחד, הראשון. פתאום צץ לי זה שאני דווקא מנגן עם אבא שלי. וואו. הייתי אז בן 7 או 8, בישיבת מיר בירושלים. כן. לא יודע למה זה פתאום קפץ לי. שמה הרגשתי משהו מאוד מיוחד, כי זה מאות או אולי... אולי 1,000 או 2,000 של אברכים ובחורי ישיבה, שפעם ראשונה אני בא מבית של חוזרים בתשובה. אני לא גדלתי דתי עד גיל 7. ב7 אבא שלי, כמו אברהם אבינו, ואברהם, הכיר את בורו ככה, פתאום מהרגשה, ופתאום הוא היה בבוהם, הוא היה בצד השני. הוא היה חילוני שמנגן בברים ובאירועים לא דתיים. הוא לא היה לו בכלל את ההזדמנות להכיר את זה. ושאלתי אותו אחרי המון שנים, שאבא, מה קרה לך? אז הוא הסביר שהוא הרגיש את זה בעצמות שלו, בנשמה, שמשהו פה לא מסתדר. לקח לו בדיוק יום אחד, הוא סיפר לי, לעבור מפה לכל אל חזוני, שהוא רצה את האמת עד הסוף. עד הסוף. הוא מצא אותה שם. וזה מה שזכור לי בישיבת מיר, השירים האלה השקטים, היה אז, ואתו קודו איש יוישה, וכל האני מאמין, אני זוכר, אולי 1,000, אולי 2,000, הייתי ילד קטן, הבאתי אורגן קטן קאסיו, ושמתי אותו על קרש גיוץ, וניגנתי עם אבא שלי. זה הזיכרון שלי, אריק תוכה. רגע, היום, אחרי כל התקופה הזאת, כמו שאתה מספר, שהוא היה בכלל בברים ובעולם הבוהמה, ושהוא רואה אותך ואת אריק מופיעים לבחורי ישיבות, משמחים חתנים וקלות מדי ערב, איך הוא מגיב לכם היום? זה משמח אותו, אבל האושר האמיתי שאנחנו לומדים איתו ביחד. סיימנו כבר 12 מסכתות ביחד. אנחנו בדרך הלוואי לסיים את השס. כל פעם שאני בא אליו, הוא בא אליי, אל אריק, אנחנו לומדים אליו גמרא, אני רואה אושר על הפנים שלו. והוא יודע, הוא תמיד, אתה יודע, בוא נגיד את האמת. אני הייתי בישיבת סלבודקה, הוא שלח אותי אחרי חזרה בתשובה ללמוד. אבל הבעיה שחזרנו בתשובה זה כבר too late. אני כבר הייתי במוזיקה. והוא כל הזמן התפלל והבטחתי לו שאני אעשה הכל, שהמוזיקה היא תוציא אותי אולי קצת, היא לא תוציא אותו לגמרי. אותי. גם את אריק. ואנחנו משתדלים כל פעם להראות לו, ואנחנו לומדים ולומדים, ושם האושר שלו. שהוא רואה אותי מנגן, הוא מחייך. אני גם רואה את האושר שלו, שהוא נכנס לאולם, והוא רואה אותנו על הבמה, או אותי לבד, פתאום נהיה לו מין חיוך, והוא פשוט עומד ככה ומסתכל עלינו מחייך, ולא זז. רגע, החיוך זה מגאווה מוזיקלית, או מהתוכן שאתם מעבירים? זה גם גאווה מוזיקלית, אני מניח, וגם, אבל אני חושב שהחיוך שלו זה שהיינו יכולים אולי לקחת את הקריירה למקום אחר, אבל לא, נשארנו בזה. אבל החיוך שלו שאנחנו לומדים ביחד, נשארנו בלשמח חתנים וקלות, להרקיד נפרד, כל מיני דברים כאלה שזה... אפרופו נפרד, אבא שלי בקו התפר, אני זוכר חתונות שהוא היה אומר, אני זוכר, אני הייתי חי איתו על הבמות, הייתי נרדם על הבמה, קם על הבמה, אני זוכר שהוא אומר לאנשים, תקשיבו, אני חזרתי בתשובה, האירוע חייב להיות הרקדה נפרדת. אם אתם תתערבבו, אני מפסיק באותו שנייה לנגן. עכשיו, אני לא מכיר הרבה שיפסיקו פתאום לנגן. הרי זה פדיחות. אני ראיתי את אבא שלי לא פעם ולא פעמיים בשנים הראשונות. אני הייתי בשוק. הוא אומר, אני מבקש להפריד, גברתי, בבקשה לעבור צד. דקה היא לא הייתה עוברת, פאק, הוא מפסיק לנגן. אל תשלמו לי. אני הייתי בשוק מזה, זה האמת שלו. כמה מדהים. אריק, זיכרון מתוק שלך, משמחות בית השואבה. תראה, שיחות השואבה יש לי כמובן את הזיכרונות שהייתי הולך עם אמירן בתור ילד, או עם אבא שלי שהייתי ממש זעתות, אבל הזיכרון העמוק זה שאני עמדתי בישיבה בירושלים,
ובדרך כלל כל הישיבות מביאים תזמורות, וחמישה, שישה, שבעה, שמונה נגנים, ועושים במות... איפה שאני אמרתי, לא. זה אורגן לבד כמו פה, כולם עומדים על הכיסאות, על השולחנות, ורוקדים בתוך הסוכה, הכל צפוף. וזה היה שלוש שעות של... וואו, זה פשוט המשיך את התחושה של ראש השנה ויום כיפור. זה פשוט... שלוש שעות, אין עזרת נשים, רק הבחורים עומדים וקופצים ושרים, בלי דרשות. לא, זה שלוש שעות של... מה בעצם וואו, היה בשמחת בית השואבה שכתוב שלא ראה שמחה מימיו? כן. מה? צריך להבין את זה פעם, אני גם עוד לא הבנתי את זה. עוד לא הבנת? מה היה שם? לא? אז תבוא להופעה של אמירן דביר בחג הסוכות, ואתה תבין את זה. הייתי ועדיין לב... מה היה שם? אולי הרב יסביר. שמחת בית השואבה כתבו חז"ל מיוחד שביום השבעה ימים, השמונה ימים של חג הסוכות, הייתה הערה משמיים שאחד מהנביאים של עם ישראל זכה להיות נביא בזכות זה שהוא שמח בתוך שמחת בית השואבה, הוא שאב ממעייני החוכמה מהשמיים את הכוח הזה של הנבואה. זה שלנו סיכוי. זה זמן מיוחד, שכמה שאדם יותר שמח, אז הוא זוכה לכוחות עצמיים לכל השנה כולה. אנחנו גם לוויים, אז בכלל אנחנו לוויים. אני מחכה שנופיע בבית המקדש. אני תמיד, בדיוק הבן שלי שאל אותי השבוע, אבא, הוא כל הזמן בעניין של המשיח והבית מקדש. אז הוא שאלתי, אבא, שיבוא בית מקדש, איך ננגן? ננגן על הכלים של היום? או על הכלים של פעם. על הכלים של פעם. של בית המקדש. של בית המקדש. וזה, הוא מעציב אותו, הוא אומר, אבא, אני לא יודע לנגן בכינור, אני לא יודע לנגן בעוגב. תתחיל לעשות חזרות על נפל. אז אמרתי לו שאני לא יודע, אבל קראתי איפשהו, אני חושב, ברמב״ם, שיש מחלוקת, והוא אומר שהמשך יבוא, עולם כמנהגו נוהג. נכון. אז אמרתי לו שלכאורה, אז לא היה אלקטרוניקה, אז נגנו, אבל היום אי אפשר לנגן על פסנתר, כי עוגב, לא עוגב, נבל, נבל, זה כמו פסנתר, זה כלי מיטה, ואולי גם על קלידים, אז אמרתי, לא יש חסיקות. אז מה אתה רוצה לומר, שיש רוקנרול בבית המקדש? לא, אבל יש חסידים חשמל, זה אני בא להגיד. אוקיי. לא צריך רוקנרול. אנחנו מיד נחזור לרב, יש לי שאלה אחרונה אליכם, אמירן ואריק, ואתם תחליטו מי עונה. אנחנו היום נמצאים, האושפיזין שלנו היום זה אברהם, אבינו, כמו שדיברנו כאן, על כל העניין הזה של החסד, מה שמאפיין אותו זה החסד. אתם כמובן עוסקים במוזיקה לפרנסתכם. זה הפרנסה, זה מה שאנחנו עושים כל החיים, וזה מה שנמשיך לעשות. אבל כשאתם מגיעים לחתונה, לשמחה, אתם מרגישים פה גם איזשהו קטע של חסד, לעשות חסד עם החתן והכלה, או שפשוט באים לעשות את העבודה וללכת הביתה? חד משמעי לא. אתה מרגיש חסד לא רק עם החתן והכלה, עם כל 400-500 מוזמנים, עם הסבתות, אלה שעל כיסא גלגלים שלא יכולות לרקוד, אתה בא אליהם, מקדיש להם שיר, להורים, לדודים, לחברים, לך תדע מה עבר על כל אחד היום, אתה לא... אתה בא במטרה, אני בכל אופן, גם הוא אני יודע, בא במטרה לעולם, לא מנע אותי עכשיו מה, כן כסף, לא... ושבעות בסאונד, לא בעוד בסאונד, אני לא מתייחס לזה. כי יש תקלות לפעמים, אני עובר הלאה, אני צריך לשמח פה. זה עכשיו... בסטנדרט. אבל תן לי עכשיו איזה משהו ככה, שאתה יודע, אני אוהב תמיד לשמוע את המאחורי הקלעים, איזה משהו של חסד שחרוט בלבך לנצח נצחים. קרה לי לא מזמן. הייתי צריך לנגן, זה היה בערב פסח, החתונה האחרונה, כאילו, עד שאפשר לעשות שהשבע פחות לא ייפול על פסח, אמא שלו נפטרה, של החתן, בשבת חתן, בערב שבת חתן. וואו. אז הוא התקשר אליי, שמש לא נפטרה, דוחים את החתונה. אמרתי לו, חשבתי שידחו את זה, חודשיים שלוש, אומרים לי, לא, לא. דוחים את זה לקמים השבעה, ומתחתנים בלילה. הוא התקשר אליי מהבית קברות, שהוא אומר, הרגע אני עליתי, יצאנו מהבית קברות, אני רוצה את השיר הזה והזה לחופה. זה מוטט אותי. היה לו חתונה שאני לא אשכח כל החיים, כמובן שהגיעו... מאות בחורים, עד שלוש בלילה שמחו אותו, במקום שאסור לנגן אחרי 12. לקחתי לעצמי, אמר, כמה שיבואו פקחים עליי. אתה רואה את השוטרים מרים אותה לכתפיים. כמה שיבואו פקחים עליי. לא יודע, היה גם חסד השם, לא הגיעו פקחים. אולי כי זה היה ערב חג, אז אף אחד לא התלונן. מה שהגיעו, אבל מרוב השמחה, לא... זה היה חתונה שאני לוקח איתי לכל החיים. וואו. שמחה. הגיעו רבנים, ראשי ישיבות, ערב חג, אנשים, זה ערב, זה מחר הדלקת נרות. הדלקת חמץ. כן. אני רוצה להוסיף על מה שאריק אומר. תמיד, זה קרה לי, אני חייב להגיד, אחרי המון שנים, זה לא קרה לי על ההתחלה, אבל בעצם, עם השנים הבנתי שלשמח חתן וכלה, לא מדבר על בר מצווה, לא מדבר על הופעות, על דינרים, חתן וכלה, כן. זה משהו מעבר, זה לא עבודה רגילה. עכשיו, אני בעצם בא, אנחנו באים לשמח, לא רק אנחנו, כל הלהקות ויש מאות וזמרים, וכולם באים לשמח עם כל הלב, אבל אנחנו מקבלים על זה כסף. אז איפה החמישה קולות שלנו? אני אישית, בשנים האחרונות, ממש מקפיד, כל חתונה לתת משהו שאני לא הייתי אמור לתת. זאת אומרת, הזמינו אותי ל-12,
לא. אל תכניס לי רעיונות, ולא, אל תקשיבו לו. אבל באמת, הזמינו אותי עד 12 בחוזה. בחיים שלי אני לא עוצר ב-12, אני תמיד אמשוך עד 12 וחצי. לא עם הנגנים, הנגנים זכותם ללכת, סיימנו, אני ממשיך עוד. אני רוצה את החצי שעה שלי להרוויח 5 קולות. יש הגברת חופה. הגברת חופה עולה עוד כסף. הרבה פעמים קורה לי, אנשים מבריחים, יש להם 11 ילדים. אמירן, תקשיב, אין לנו כסף להגברה, אני סומך עליך. אני לא אביא הגברה לחתן, אני רוצה את 5 קולות שלי. אני אשלם הגברה ואני אביא. זה בעצם האקסטרה, על זה אני בונה. כי כל 4 שעות עם כל מה שבחוזה, שילמו לי. מה אני עושה? מכוח החמישה קולות האלו זוכים לתורה לבן תלמיד חכם. שתזכו. הלוואי. בעזרת השם. טוב, מדהים ומרגש ומקסים, ותמשיכו לשמח ולעשות טוב. אנחנו מיד נשמע אתכם שוב כאן על הבמה, עושים לנו שמח. אנחנו מדברים כאן על חסד, כבוד הרב, והשאלה באמת, הרב אמרת שאפשר, שמחמישה קולות זוכים לבנים צדיקים ותלמידי חכמים, אבל בוא נדבר רגע על חסד בפשטות. איך אנחנו היום כהורים יכולים להנחיל בילדינו, להטמיע בהם את החסד שיהיה כאורח חיים, שיהיה כמו שניים הללו שיושבים איתנו כאן. איך אני היום מביא את הילדים שלי למצב שחסד זה חלק אינטגרלי מהחיים שלהם? דבר הזה, ההשרשה בעצמי של חסד, זה בנוי על העבודה הפנימית שלי. בדרך כלל איפה שאדם חי, גדל, משם הצבעים שלו הגיעו. בית של חסד, אז מבינה הוא גם גומל חסד. זאת אומרת, גרסא דינקותא דלא משתכחין. אומרים חז"ל, השלושה דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים, זה עמוד העולם. אחד הדברים של חסד, ברגע שאדם יש לו איזה הסכמה פנימית, אני רוצה לעשות חסד עם הסובבים שלי. לדוגמה, אני גר באלעד. בתוך העיר, לא בדרך מחוץ לעיר, יש בעיה אולי ביטחונית, דברים כאלה. בתוך העיר יש הרבה אנשים שמבקשים לעצור טרמפ. כן. עכשיו, לפעמים לא נוח. אתה שומע משהו בטפ שאתה מעוניין לשמוע לבד. אתה רוצה להיות קצת לבד. מישהו עוצר לך עכשיו טרמפ. אם יש לי הסכמה פנימית שאני עוצר ואני יודע שזה מצוות עשה מהתורה. למה? חסד זה דרבנן, אבל נגזר מ"ואהבת לרעך כמוך" זה דאורייתא. אם אני יודע עכשיו אני עושה חסד, נניח עכשיו את העניין של השכר, עושה גם נחת רוח לקדוש ברוך הוא. ברגע שיש לי הסכמה פנימית, אז אני רואה אותו עוצר, אני אשמח לעצור. וואלה, ההסכמה הפנימית שלי גרמה לי את זה. אט אט, אדם מחדיר בעצמו את זה, בונה את זה. יום אחד הילד שלו יושב לידו, והוא רואה שאבא פתאום עוצר טרמפ לזה לזה, לאט לאט זה כבר נהיה חלק מהטבע של החיים. אז ההשרשה בעצם לילדים, זה העבודה הפנימית שלי, ממילא זה יישפך עליהם בעזרת השם לעתיד. דוגמה אישית, הרב. אנחנו מדברים פה על השלב שלפני, על עץ הרע, שלפני עשיית המצווה, אם לעצור את הטרמפ או לא לעצור את הטרמפ. עצרתי את הטרמפ ולקחתי את הבן אדם איתי והילד שלי רע ועשיתי חסד. אבל אתה יודע, גם יש את העץ הרע של אחרי. להתפאר, אני בעל חסד. את זה איך אני גורם לבן שלי לא להיכנס לשם? קשה. זה אחד הדברים הקשים ביותר, היות שאדם, מהטבע שלו, הנשמה, נקראת כבוד. כן. וקשה מאוד לאדם להשתלט על זה אל על ידי עמידת הענבה, שזה מידה קשה מאוד להשגה, עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא רוצה להדגיש מידה, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. עכשיו, זו עבודה מאוד גדולה. ברגע שאדם יודע שיש פה מונח גם שכר, אומרים חז"ל, ברגע שאני עשיתי מעשה טוב וסיפרתי, השכר שלי הוא לא מהקדוש ברוך הוא, הוא מהמלאכים. אומר הבבא אלעזר זכר צדיק לברכה, ברגע שאדם עושה מעשה טוב ומספר לאנשים כדי להתפאר, חצי הפסיד. אז ברגע שיש לי עכשיו רווח רוחני או הפסד רוחני, סטופ, זה יכול להיות מגן. עכשיו, למה זה מגן? לשנות תפעים, כמו שאומר רבי ישראל סלנטר, לסיים את כל השעה זה 7 שנים, יותר קל מאשר לשבור מידה אחת. וואו. אז כדי לשבור מידה אחת, יום אחד אני לא יכול. אבל ברגע שאני יודע שיש שכר ופחות שכר הזה, אז אני אומר, זה לא משתלם לי עכשיו לספר. חבל, אני עכשיו זה, כמה עמלתי בזה, אז שכר אחרי 120 שנה מקבלים, הקרן קיימת לו לעולם הבא, חבל להפסיד זאת. זה גם מסביר את המתן בסתר, מה הגדולה של זה? אמת. לתת בלי שידעו. עכשיו, וזה מה שאנחנו צריכים גם להנחיל לילדים שלנו, אבל עדיין הרב, שאלה ככה כללית, האם ישנם ילדים, בני אדם, שהחסד הוא טבע מולד אצלהם, או שזה משהו שהוא חייבים לקנות אותו עם השנים? אז זהו, זה משתנה בין הגנים של בני אדם. יש אנשים ש... אבל יש כאלו שעדיין יכולים להיוולד עם זה.
כן. שוב פעם, זה בדברים של האדם עם התיקון שהוא בא להנחיל בעולם הזה. כל אדם שמגיע לעולם, אומרים חז"ל, יש מלאך שנקרא לילה. המלאך הזה נוטל נשמה ושואל, ריבונו של עולם, יהיה חכם או טיפש, את הכלים הרוחניים, השכליים שלו באותו רגע מקבל. יהיה חזק או חלש, הביטוי של איך שהוא נראה, כבר נקבע. יהיה עשיר או עני, נקבע באותו רגע בשמיים. אבל יהיה צדיק או רשע, לא נקבע, ואמר רבי חנין, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. הילד הזה בא לעולם הזה, יש לו עכשיו מידות שהוא צריך לתקן לעבוד עליהן. באה התורה ואומרת, תקשיב, תורה, עבודה, גמילות חסדים, זה עמודי העולם, תעבוד על זה. כמה שיותר תעבוד על זה, תקבל שכר, אין קץ, תעשה נחת רוח לקדוש ברוך הוא, וגם הסובבים אותך, יאהבו אותך בגלל המידות האלה. אדם שהוא תלמיד חכם, אדם שהוא גומל חסדים, או יש לו את מידת העבודה, זה גם משתלם לו מבחינה אישית לכל העניינים הנפלאים הללו. אז העניין של זה מולד, אם זה מולד, כל אחד יש לו את הדברים, אבל אחד שמרגיש שיש לו קושי בעשיית חסד, אומרים חז"ל, מתנה. לפום צערה אגרה, לפי הצער השכר. זאת אומרת, אחד שקשה לו, כמו שנתנו את הדוגמה הקודמת, לעצור טרמפ, והשני קשה לו פי עשר יותר. זה שעכשיו עוצר הורים, קשה לך במצווה, צער, פי מאה אתה מקבל יותר מההוא. למה? למה לך יותר קשה, עבודת המידות יותר קשה. אז כל אחד מקבל את התוואים שאיתם הוא בא לעולם, ולפי הקושי ככה שכר שלו, ועוד דבר שאומר הארי הקדוש, שאם אדם מרגיש מידה קשה אצלו מאוד בחיים, שקשה לו מאוד, ידע שלשם כך זה אחת העבודות שהוא בא לעבוד בעולם הזה. לכן ניתן לו גם הקושי בדבר. לעומת זה גם הצד החיובי. אם אדם נמשך לאיזה עניין של זיכוי הרבים, או חסד, או ללמוד תורה, בזה הוא צריך לעסוק. למה? יש לו גם את הרצון, את הנטייה לדבר הזה. אז מצד החיובי בזה לעסוק, בצד השלילי על זה לעבוד. ואז בעצם הוא שתף את עצמו ומשלים את העבודה הפנימית שלו. הרב, דיברנו כאן על חינוך הילדים, ואנחנו מדברים כאן הרבה על חסד ועל אברהם אבינו, שהוא גם היה סמל ההכנסת אורחים. הייתי שמח לקבל מהרב איזשהו טיפ קטן. לפעמים אנחנו מכניסים אורחים הביתה, ואנחנו שמחים ומפנקים אותם, ומרגישים שהגענו לאיזשהו כלי למעלות של החסד והכנסת אורחים, אבל... הילדים שלנו, אנחנו פתאום באיזשהו מקום מתעלמים מהם, או שאפילו אנחנו רואים בהם איזשהו גורם מפריע. איך אני יכול לקחת את הילדים שלי ולהכניס אותם לתוך העניין הזה של הכנסת האורחים, להיות חלק העזר של הכנסת האורחים, ולא חלילה כחלק המפריע? כן, כחלק המפריע. תזוזו, אל תפריעו, עכשיו האורחים באים. אולי אני אפתח באיזו סגולה שקשורה לזה. רבי יחזקאל אברמסקי היה מגדולי הדור הקודם. יום, זה היום שישי, הוא נכנס הביתה עם חבר מהבית כנסת. פתאום הוא רואה את שולחן השבת שלו מוכן. מפה לבנה, הכוסות, הצלחות, האגרטל, המלח, כל מה שצריך. הוא אומר לו, כבוד הרב, אבל שמונה בבוקר, שבת נכנסת לשש, שבע בערב. אמר לו, אז זה הכל בזכות חמי הרדבז, רדבז ראשי תיבות, רבי יעקב דוד. יום אחד מרדבז, יש לו חיבור על הירושלמי. חלה ונטה למות. התחנן לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יש משהו שיכול להציל את החיים? גילו לו מהשמיים, שאם שולחן השבת שלו יהיה מוכן בבוקר ביום שישי, זה יכול להציל את החיים. אומר רבי יחזקאל אברמסקי, אני ראיתי תחיית המתים. הוא קם לחיות, הוא חי, הוא המשיך, עם בריאות איתנה. אומר, אם שולחן השבת עושה דבר כזה, אצלי ביום שישי לא יהיה מוכן שולחן השבת, השכם בבוקר, בדקתי, ככה היה חלק מגדולי ישראל, כבר יום חמישי בלילה, כבר שולחן השבת, מה זה מראה? שאדם מצפה כמה לשבת. עכשיו, הכל לפי ההכנה, ברגעים אורחים, ברוך השם. ברגע שבני האבא ואימא משתפים את הילדים, אתם יודעים, יש לנו היום אורחים. מי רוצה לשים מפה על השולחן? ברגע שנותנים תמריצים כאלה לילדים, אני, מי רוצה לזכות? למה השכר הזה גדול מאוד, כתוב גם בספרים הקדושים, מצוות הכנסת אורחים מזכה את אבא ואימא לילדים טובים. כתוב מפורש בספרי הקבלת הדבר הזה, ואז ברגע שמשתפים, נותנים להם שותפות, מי עושה את זה, אז יש להם שמחה, וכשהאורחים מגיעים, יש להם שמחה נוספת. למה? גם אנחנו הכנו. אנחנו לא נצטרך, אל תפריע ואל תפרוע. על ידי כך אפשר לתמרן ולתמרץ את הילדים בעניין הזה. יישר כוח הרב, תודה רבה, באמת מאוד מחזק. אני רוצה לפנות אליך, אברהם סיני, אתה גר בצפת, עיר מאוד רוחנית, עיר שיש שם את כל הקלייזמרים, חג הסוכות וכל השמחה הזאת. איך האווירה בסוכות שם אצלכם בצפת, בעיר הקודש? האווירה בסוכות היא, יש מאוד, מאוד שמח. כן. וגם אצלי, אני מאוד שמח. איך נראית הסוכה שלך? מחר, מחרתיים, אצלי אני מכניס את הקולה,
כל הצפתים, יש הזמנה פתוחה, לכל מי שרוצה לאכול לבוא לסוכה, הוא יכול לבוא מוזמן. אנחנו עושים מאכלים שהיינו עושים פעם, ומכניסים המון אורחים לסוכה, וכל המניינים של בית הכנסת מסביבי בו, איפה אני גר בצפת וזה, כולם באים ונכנסים, שעברה מאוד משמחת. ואני חושב, את השמחה הזאת שמגיעה מהחג הסוכות, זה תאחדות. זה תאחדות, היא ממש מהירה לאדם, הוא חייב להיות שמח. ברגע שאתה נפגש עם כל המשפחה, עם הגדולים, עם הקטנים, עם הילדים, עם כולם בתוך הסוכה, מבו היא נובעת את השמחה. ושמחת בחגיך, מתי אתה תשמח? מתי אתה תהיה כולכם באחד? כאילו מיוחדים, נגיד בוא נלקח לדורות של היום. תשמע, בבית יש חדרים, בנים, בנות, כל אחד לבד. בסוכה, כולנו באותו חדר, באותו סוכה, באותו מקום. ביחד. ביחד. אז מבוא אני חושב שנובעת את השמחה בתוך כל בן אדם ובן אדם. הילד גם הוא שמח שרואה את כל המשפחה מסביבו, וגם אבא הוא שמח שרואה את כל הילדים מסביבו, וגם הקדוש ברוך הוא שמח שרואה את הילדים שלו, כולם ביחד. זה כולם מחברים אחד בשני. אפרופו שמחה, אברהם, כמו שדיברנו מקודם, אתה משתתף בכנסים של הידברות בכל הארץ ואפילו בעולם. יש איזו חוויה משמחת, חוויה ככה, שאתה זוכר אותה, משהו שדיברנו כאן על חוויות לפני כן עם הזמרים, איזושהי חוויה שמלווה אותך מתוך הכנסים הללו? מתוך הכנסים, כאילו, משהו שמח אותך. כן. יש המון דברים, שמחות עם אותך. תן לי אחד, משהו מיוחד כזה שאתה זוכר אותו. תוך האנשים שאתה בא כאילו לראות לאדם איך להסתכל, איך ללכת בדרך של החיים. יש... קרה אצלי מקרה, הייתי באיזה כנס, באיזה הרצאה, בא לי בחור, אומר לי, הרב, אני רוצה להגיד לך משהו. זה, אני לא אשכח את זה בחיים. עכשיו, תמיד אני בהרצאות, בכנסים, אני קטנתי. אני לא רב, אל תקרא לי רב, אין לי תורת רבנות, אין לי כלום. קוראים רב, קוראים. קטנתי. אני רוצה להגיד לך משהו. הבחור שהוא בא אליי, תקשיבו, הוא כולו, תשמע, אין כיפה, אין כלום, כולו עגילים. הוא אומר, תשמע, אני חי בזכותך. אז הבחור תבייש. תבייש כזה, כאילו, איך אני חי? תשמע, אתה נו מרצה. תלו, אני בזכותך חי ונמצא כאן. ואני סיפרתי לו כמה דברים. ואני אומר לו, אם אתה יכול להוכיח לי, מה שאתה עושה, זה נותן לך משהו, אני מוכן לעשות. תשמע, זה... כולם עושים ככה. תלו, אני לא אוהב לחיות בשביל אף אחד. אני חי מה שהשם הציבה אותי בשביל הקדוש ברוך הוא הביא אותי לי כאן. אני לא יכול לתת עצמי כלי לאף בן אדם אחר. למה אני צריך לעשות עצמי? כאילו, כלי לכל מין דבר ודבר. נפרדנו. עברו 5 שנים. אני נכנס אני בא מבית הכנסת, בצפת לבית, פותח את הדלת. שבת שלום. פתאום אני רואה זוג. חרדי, בחור ישיבה, עניבה, חליפה, כובע, לידו, אשתו, חרדית, לכל דבר. שבת שלום, שבת שלום. זיווה, שימי, אני יודע, שימי אוכל, שימי משהו, שמת, מי זה? שלום הרב, שבת שלום, אתה לא מכיר אותי? לא, מאיפה אני מכיר אותך? אני הבחור שהייתי עם העגילים. אמרתי לו, אני עכשיו, אתה יודע שאני חי בזכותך. וואו. זה, אני לא אשכח את זה לעולם. השמחה הזאת, שכמו שאתה דיברת, כל מה שהקדוש ברוך הוא עשה אותך בשליחות, אני לא רציתי להגיד את זה בשליחות, בשליחות לאמת. זה לא משנה, האמת היא נמצאת. אנחנו רק צריכים להסתכל על הדברים, מאיזה כיוון אתה רואה אותם, מאיזה צד אתה מסתכל על הדברים, על האחדות. והיום נגיד, אני הולך בכנסים, אני מהידברות. הארגון הזה הוא נפלא בעולם, לא בארץ. הארגון הזה הוא משפחה אחת, הוא בית אחד, הוא בן אדם אחד. הוא הולך ועושה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו. ורץ ממקום למקום לאחד אותנו, תקשיב. מה שאני רואה את המעשים של הארגון, ומה שגם אנחנו עושים, למען כל יהודי ויהודי בעולם. למען כל יהודיה ויהודיה בעולם. כל הבנות האלה שמביאים אותם מהכפרים, מהשטחים, מזה, כי העולם, הוא בא להסתיר לנו את העיניים.
הוא לא בא כאילו, תקשיב, אני לא... לא באו להגיד לה, בואי ניתן לך טלפון, אני אתן לך אוטו, אני אתן לך זה. אני לא חושב שיש בן אדם בעולם מוכן למכור את עצמו בטלפון. אין דבר כזה, נכון? אבל הוא בא מסתיר לה את האמת. הוא מוציא מתוכם את האמת, את הערבוב שיש, את החוקים שיש, באו כל הדברים שמדברים מכל מיני סביבה, מוצאים, סוגרים את העיניים, נותנים לבן אדם להסתכל על הדברים מזווית אחרת לגמרי. ופה הארגון הוא מראה להם את הזווית האמת ומוציא אותם, תסתכלו נכון. אנחנו לא קשורים לכל דבר ודבר. רק שהבן אדם רואה מזווית הנכונה, תקשיב, גם הבחורה מהכפרים עוזבת את הכל וחוזרת, אז למה היא חוזרת? אם את הלכת לשם, הוא עבד עליי? לא, בהתחלה הוא סתיר לה את העיניים. הוא לא נתן לה לדעת מאיפה היא. עד שהיא מגלה, היא האחד, מראה לה מזווית אחרת, תסתכל, כמו שהבחור שבא לי. הוא לא ראה. הוא ראה מה שכולם מראים לו. ברגע שאתה אומר לו, תשמע, אם אתה מוכיל, הוא מתחיל לחשוב בבן אדם. אולי באמת, תשמע, מה הוא נותן לי? כלום. אני לא שייך לי כאן. זה לא בשבילי. אז הוא מגיע לאמת. בנימה מרגשת, מיוחדת ומאחדת זו, אנחנו נגיד תודה לכל האורחים המעניינים שהיו איתנו. החכמנו וקיבלנו תובנות מהאורח הכי חשוב, האושפיזין שלנו, אברהם אבינו. אז שתהיה לכולנו שמחת חג, להתראות מחר בסוכת הידברות, וכמובן, לא ניפרד בלי לשמוע שוב את אמירן ואריק דביר, ואיזה משהו שמח לכבוד חג הסוכות. מאמינים או לא? יאללה, שחק אותה. אני על זה? כן. קיבלת. אנחנו מאמינים בלי מאמינים, ואין לנו על מי להישען. אלא אל על אבינו, אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים בלי מאמינים, ואין לנו על מי להישען. אלא אל על אבינו, אבינו שבשמיים. ישראל, ישראל, בטח בשם. עזרה ומגינה אמרו לחיים לחיים ישראל בטח בשם עזרה ומגינה אמרו אריק ישראל ישראל בטח בשם עזרה ומגינה אמרו ישראל ישראל בטח בשם עזרה ומגינה אמרו אנחנו מאמינים ומאמינים ואין לנו על מי להישאר אבינו שבשמיים אנחנו מאמינים בני מאמינים ואין לנו על מי להישאר אלא על אבינו אבינו שבשמיים יו חג שמח ואין לנו על מי להישאר אלא אל על אבינו אבינו שבשמיים אנחנו מאמינים בני מאמינים ואין לנו על מי להישאר אלא אל על אבינו אבינו שבשמיים שבשמיים חג שמח לחיים